שלום לכולם, ברוכים הבאים לחלק השני של השבוע החמישי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הראשון של השבוע אנחנו סיימנו ללמוד איך מפשטים ביטוי בוליאני כאשר למדנו את אלגוריתם QM, שהוא השיטה השלישית שלמדנו לפישוט של ביטוי. הוא מצטרף למפות קרנוב ולשיטה הקלאסית של משחקים בזהויות בוליאניות. השבוע אנחנו נדבר על שני דברים. קודם כל נתחיל איך אנחנו לוקחים מעגל ועומדים בתנאי דרישה, לדוגמה אין לנו שערים מעבר לפנין מסוים, קוראים לזה מגבלות פנין. לדוגמה נותן לנו שער end או שער אור עם 2 כניסות או 3 כניסות לכל היותר. איך אנחנו מתמודדים עם דבר כזה? אז בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל. מגבלות פנין. דוגמה. נתונה הפונקציה הבאה, פונקציה עם 4 משתנים, מינטרמים 7, 8, 9, 12, 13, 14 ו-15. קודם כל בואו נפשט 4 נעלמים, נשתמש במפת קרנוב, זה הכי פשוט, הכי קל. נרשום את המינטרמים ונמצא את הקבוצות, האימפליקנטים, ונרשום את הפונקציה. זאת הפונקציה. עכשיו, כדי לממש את המעגל הצירופי של הפונקציה הזאת, אנחנו כבר יכולים לדעת שצריכים פנין של 3. למה 3? יש לנו מכפלה משולשת, x2, x1, x0, מה שמסומן בכוכבית. יש גם סכום משולש, כן? שזה עוד סיבה. אני מממש את המעגל תוך כדי שאני מדבר. ואנחנו באמת רואים שיש לנו שערים מפנין 3. מה קורה אם עכשיו נתון לנו שכל השערים שלנו הם פנין 2 לכל היותר? לא נותנים לנו שערים עם פנין 3. איך אני יכול לממש את הפונקציה? אז קודם כל נסתכל מה גורר פנין 3. כמו שאמרנו כבר, יש לנו את המכפלה שמסומנת בכוכבית ואת הסכום המשולש. תמיד אני יכול לשרשר שערים, כן? השרשור שערים הוא די פשוט. שימו לב שאם זה שער NAND או NOR צריכים את הנוט לשים בנפרד, אבל אם זה שערים של OR ו-AND אפשר לשרשר ישירות x0, x1, x2, אפשר פשוט לעשות x1, x2 כפול ואז להוסיף את המכפלה, כן? אם זה נוט צריכים לעשות נוט בין כל שרשור, אבל לשרשר שערים אני תמיד יכול. זאת אופציה אחת. אופציה שנייה היא במקום לשרשר שערים, לנסות לשחק עם הביטוי. שלשחק עם הביטוי קוראים לזה לפעמים פקטוריזציה, אבל זה פשוט לחפש איך אני יכול להכניס איברים לסוגריים בין ליטרלים שונים, ואם אני עושה את זה כמו שצריך, אז לא תמיד, לא מובטח לי, אבל לפעמים אפשר למצוא גורמים משותפים של ה-SOP, Sum of Products, כן? אפשר גם לעשות את זה ל-POS, אבל זה די אותו דבר. ואם אני מוצא גורמים כאלה, אז הפנין שלי יקטן. בדוגמה הזאת, בחרנו דוגמה שזה יעבוד, אז בואו נראה מה קורה. אני רואה שיש לי כאן איבר שאני יכול לתפוס מחוץ לסוגריים, שזה x2, נכון? אז מה קורה אם אני בוחר את x2 ומוציא אותו מהסוגריים, כן? אז אני מקבל את x3, x1 גג ועוד x2 כפול מה שנשאר שזה x3 ועוד x1, x0. ואת זה, שימו לב, אפשר לממש על ידי שערים עם פנין 2, ישירות. כי אין לי פה לא מכפלה ולא סכום של יותר משני איברים. כן? אז הנה אני מצייר את המימוש. והכל עם פנין של 2. עכשיו, למה לא לעשות את זה תמיד? כמו שאומרים, אין ארוחות חינם, נכון? יש לנו פנין של 2, אבל מה שאיבדנו זה אנחנו צריכים יותר רמות, זאת אומרת יותר שערים שמחברים בין הכניסות למוצאים, וזה מוביל להשעיה. מה זה השעיה? השעיה זה בעצם הזמן שלוקח למעגל להגיב, ועל זה אנחנו נדבר עוד רגע. אוקיי, עכשיו, אחרי שראינו איך מתמודדים עם בעיות פנין, מה בעצם מונע מאיתנו תמיד
לנסות לעבוד עם פני נמוך יותר. נכון? הרי ככל שיש לי פחות כניסות לשער, לרכיב, הרכיב פחות מסובך להכנה. יותר קל להכין אותו, הוא יותר זול. הוא גם בדרך כלל צורך פחות שטח פיזית בתוך הרכיב שלי, שזה משהו שהוא מאוד מאוד נדרש. מנסים לצמצם כמה שיותר או למזער כמה שיותר את הרכיבים. אז אם השער הוא פיזית יותר קטן, עדיף להשתמש בו. אז הסיבה שאנחנו לא תמיד ננסה להשתמש או להגיע לביטויים עם פני נמוך יותר, נוגע בבעיות שעבודה עם פן קטן גוררת, והבעיות הללו הן הצורך בחלוקה לרמות ובהשיות, או חסמים על ההשיות. זה מה שאנחנו נראה עכשיו. אוקיי, אז עכשיו נדבר על רמות והשיות. התחלנו לגעת ברמות לפני רגע, אבל נעשה את זה בצורה מסודרת. אז נשאלת השאלה, כמה זמן לוקח למעגל צירופים מסוים לבצע את הפעולה? זאת אומרת, מהרגע שהכנסתי את הכניסות על הערכים הנכונים, נגיד שזה מתגים או איזושהי תגובה של מעגל קודם, הכנסתי את הכניסות, הכניסות התייצבו על 0 או 1, בסדר? הן קבועות עכשיו, כמה זמן לוקח למעגל להגיב, לתת מוצא טוב. הדבר הזה נקרא זמן ההשהיה, מהרגע שיש לי כניסות עד הרגע שיש לי איזשהו מוצא של המעגל. וזמן ההשהיה הוא פרמטר של שער לוגי. לכל שער יש את זמן ההשהיה שלו. זה תלוי בחומרים של השער, או זאת אומרת איך הוא נוצר, כן? איזה סיליקון בדיוק השתמשו, או מוליך למחצה, דברים כאלה. איזה קיבול פרזיטי, שזה איזשהו משהו שקורה כשבונים שער לוגי בתוך איזשהו מעבד. אבל לכל שער יש איזשהו זמן השהיה שהוא קבוע או נתון, זה נתון מהמפעל, בסדר? כמו שקונים מכונית, מה המהירות המקסימלית. זה משהו שהוא נתון. בוא נראה איך אני יכול לקחת את הזמן השהיה של שער ולראות א', מה זה, וב', איך אני משתמש בו בשביל לדעת מה קורה עם המעגל. אז בוא שנייה נגדיר מה זה זמן השהיה עבור הקורס שלנו. בסדר? כי יש המון הגדרות שונות. נתחיל עם מהפך. מהפך זה השער הפשוט ביותר, בוא נראה מה קורה איתה. למהפך יש כניסה אחת ומוצא אחד, נכון? מהפך. נכנס X, אני מקבל את X גג. או במקרה הזה בוא נקרא לזה Y פשוט. עכשיו בוא נצייר מה קורה כפונקציה של הזמן. יש לי איזשהו X, שזה הכניסה, והיא משתנה, היא מתחילה בתור 1, היא יורדת ל-0, ואז עולה ל-1. שימו לב שציירתי פה את 10%, 50% ו-90% מערך הכניסה, אלה פשוט מספרים שבדרך כלל מופיעים כי משתמשים בהם, אני כבר אומר לכם, אנחנו ראינו את זה בהרצאה הראשונה, אנחנו מעכשיו נשתמש רק ב-50%, פשוט בשביל לפשט את העניין. יש כל מיני הגדרות גם עם 90 ו-10%, אנחנו לא נשתמש בהם בקורס הזה. זה המוצא שלנו, נכון? המוצא הוא הגג של הכניסה, אבל שימו לב שיש דיליי מסוים, יש השהיה, כי לשער לוקח זמן להגיב. כשאני מכניס לו משהו, שאני משנה את הכניסה, הוא לא מגיב מיד. לוקח זמן עד שהדבר הזה קורה, כן? כמו כל דבר בעולם, זה לא מיידי. איך אנחנו מגדירים את ההשהיה הזאת? אז שימו לב שאנחנו מגדירים פה שני זמנים, TPLH ו-TPHL. ראינו את זה בהרצאה הראשונה, זה תזכורת, זה TP propagation, שזה השהיה low high ו-TP high low. והזמן השהיה הכולל של השער הוא הממוצע של שניהם. עכשיו TP low high זה כשהמוצא עולה, תמיד ההגדרה של HL או HL, LH או HL זה של המוצא, ו-TP high low זה שהמוצא הוא מ-high ל-low. אבל זה לא כך משנה לנו, כן? כי בקורס הזה אנחנו תמיד מניחים שלכל שער יש TP1, בסדר? וה-TP1 הזה הוא הממוצע של שניהם. עכשיו זה גם נכון אם הכניסות שלנו הן אידיאליות, ראינו את זה גם בהרצאה הראשונה, שהשינוי הוא מיידי. כשהשינוי הוא מיידי של הכניסה זה לא אומר שהשער הוא אידיאלי. הכניסה יורדת בבת אחת מ-1 ל-0, או עולה בבת אחת מ-0 ל-1, והשער גם יגיב בבת אחת. זאת אומרת, המוצא ישתנה בבת אחת מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0, אבל עדיין יהיה דיליי, והדיליי הזה עדיין מוגדר בתור אותו TPLH
או TPHL, תלוי אם המוצא עולה או יורד. אבל כמו שאמרתי, בקורס שלנו אנחנו תמיד מניחים ש-TPLH שווה ל-TPHL, השער סימטרי, זאת אומרת שלא משנה אם המוצא עולה או יורד זה אותו דבר, וזה שווה ל-TP, בגלל שזה ממוצע של שניהם ובגלל ששניהם אותו דבר, תמיד TP. ולכן אנחנו תמיד נקבל TP, איזשהו ערך של TP, ואיתו אנחנו נעבוד. אנחנו לא צריכים לדאוג אם TPLH שונה מ-TPHL. אוקיי? אז יש לנו TP, שזה זמן ההשעיה, שנתון לשער. עכשיו, לא משנה אם יש לשער כמה כניסות או כניסה אחת, יש לו TP מסוים, מוגדר, בסדר? וזה ה-TP של השער בקורס שלנו. אז בואו נראה איך אנחנו משתמשים ב-TP הזה. עכשיו, חשוב לי להגיד שתמיד מעניינת אותנו ההשעיה המקסימלית. בסדר? אם יש כמה אופציות למעגל, כי עוד רגע נראה יש כמה כניסות ותלוי בשינויים שלהם, אנחנו רוצים לדעת מה ההשעיה המקסימלית של המעגל. כי אני רוצה לדעת מהי המגבלה מהירות של המעגל הזה. אוקיי? בואו נראה את הדוגמה. יש לנו 3 שערים, NOT, AND ו-OR. בזמן שאני מצייר אותם, אני אגיד שנתון לנו שה-TP, ההשעיה, T propagation של שער NOT זה 1 ננוסקנד, של AND זה 2.5 ננוסקנד ושל OR 2 ננוסקנד. אלה השעיות של השערים שלנו. זה המעגל. כן, זאת הפונקציה, ראינו אותה כבר, זו הפונקציה שראינו לפני 7 דקות. איך אני יודע מה ההשעיה של המעגל הזה? מה עושים? הרעיון הוא ללכת מהסוף אחורה, ולראות כמה שערים אני צריך לעבור. אני מזכיר לכם שאנחנו מחפשים את המקסימום של ההשעיה. אז נחפש את כל המסלולים, ואז נתפוס את המקסימום. בואו נראה. בסדר? אני מזכיר לכם, אנחנו הולכים מהסוף להתחלה. זה לא מה שקורה במציאות, מן הסתם, במציאות הכניסות מגיעות, ואז השערים מתחילים לעבוד. אבל אם אני הולך מהסוף להתחלה, אני אוכל למצוא מה קורה. בסדר? אז נראה את המסלול הראשון שלנו, מסומן פה בירוק, כן? אני סוכם את כל השערים שעברתי דרכם, ואני מקבל 9 ננוסקנד, נכון? כי יש לי את הטיפי של ה-OR, של ה-AND, עוד פעם OR ועוד פעם AND. אוקיי. עכשיו, זה המסלול אחד, אבל זה לא המסלול היחיד, נכון? הרי יש לי כמה כניסות, ואני לא יודע איזה כניסה משתנה. אז נמשיך הלאה, לכל המסלולים אפשריים. בחרתי סתם את המסלול השני שיהיה דווקא זה, זה לא משנה איזה, אני בחר קודם איזה אחרי, אני רושם את כולם. במסלול הזה אני עובר דרך שער אור, כן, מהסוף על התחלה, ואז שער אנד. אני מסכם את ה-TP לפי הנתון, 4.5. המסלול השלישי יהיה ככה, שכחתי לסמן פה, התכוונתי שזה הולך ל-X3. בסדר? אז מהסוף עד X3 יש לי עוד פעם אור אחד ו-End אחד, זה גם 4.5. המסלול הבא, אני פשוט בוחר את מה שנשאר. עכשיו שימו לב שיש מסלולים שהם חלק מהם אותו דבר, אבל אז יש התפצלות, כן? לדוגמה, אם אני עכשיו אבחר את מסלול 4 בלבן, אז אני מתחיל כמו מסלול 1 בירוק, אבל אז אני מתפצל אחרי השער אור השלישי, כן? וזה יהיה 6.5 ננוסקנד. אני יורד ל-X3 במקום להמשיך ל-X0. עכשיו, אני ממשיך הלאה, כן? יש לי עוד כמה מסלולים, אפשר כבר לשים לב שאנחנו כבר יודעים מה המקסימום, כן? אבל בואו נמשיך. מסלול 5 יהיה בכחול, אוקיי? אני קורא 5.5 ננוסקנד. שוב, ברור כבר שמסלול 1 הוא הכי ארוך, אבל בואו עם ההשעיה הכי ארוכה, כן? אבל בואו נמשיך. ורק בשביל השלמות של התרגיל. שימו לב שמסלול 6, שעכשיו נצייר אותו, בצהוב, כן? הוא גם 4.5, ושימו לב שמסלול 7 הוא בעצם מסלול 3, כן? 6 שווה, הוא נורא דומה ל-1, 7 הוא בעצם 3, פשוט בגלל ששכחתי לסמן מקודם את הכתום, אז ציירתי את זה עוד פעם, אבל בעצם 7 הוא 3, והמקסימום מכל המסלולים זה 9 ננוסקנד. עכשיו, מה זה אומר לנו בעצם 9 ננוסקנד, כן? בצורה גסה, אנחנו לא נוכיח את זה בקורס, אבל אפשר להראות
שהתדר העבודה מקסימלי, זאת אומרת אם יש לי איזשהו מעגל ואני רוצה להפעיל אותו במהירות מסוימת, כן, התדר של השינוי של הכניסות, המקסימלי יהיה 1 חלקי 2 TP, וה-TP המקסימלי שמצאנו, TP total קוראים לזה לפעמים. ובמקרה הנוכחי, אם אני עושה את החישוב הזה, כן, יש לי 9 ננוסקנד, אז 1 חלקי 18 ננוסקנד שווה בערך ל-55 מגה הרץ. זה אומר שזאת המהירות של המעגל הזה. המעגל הזה יכול לעבוד לכל היותר המהירות המקסימלית שיכול לעבוד ב-55 מגה הרץ. אם אני אנסה להפעיל אותו ב-60 מגה הרץ, הוא לא יעבוד כמו שצריך. למה? כי כשאני אשנה את הכניסות, המוצא לא יספיק להשתנות בזמן. כן? אני אשנה כניסה והמוצא עדיין יישאר על הקודם, ואני אשנה עוד פעם והוא עדיין יישאר, ולכן אני לא יכול להגיב מספיק מהר, ואני אקבל במוצא משהו שהוא לא ולידי, הוא לא נכון. אוקיי? עכשיו, הדבר האחרון שנראה בקשר להשעיות זה החסמים. ראינו איך מחשבים השעיה והכל סבבה. אבל מה קורה אם אני רוצה לדעת מהי השעיה הכי מינימלית של איזושהי פונקציה? כן? נגיד יש לי עכשיו איזושהי ביטוי, יש לי איזשהו ביטוי, כן, איזושהי פונקציה. וקיבלתי נתון, יש לך שערים של פן-אין שווה ל-2 לצורך העניין. עם השעיה של TP, זה מה שכרגע קנית, זה מה שיש במכולת. מה השעיה המינימלית שאתה יכול לקבל? בסדר? מה החסם התחתון? אין משהו יותר מהיר שאתה יכול לעשות. אוקיי? אז אם אני רוצה לחשב את זה, נגיד שיש לנו אינסוף שערים, בסדר? מה הביטוי הכי טוב שאני יכול לקבל, או המימוש הצירופי הכי טוב, בשביל שהשעיה תהיה המינימלית? אז בצורה אופטימלית, כן? נגיד שיש לי 16 כניסות, כן? זאת דוגמה. נגיד יש לי 16 כניסות, זאת הדוגמה שלנו, עם שערים של פן-אין שווה ל-2, עץ בינארי, נכון? אתם זוכרים? זה כמו חיפוש בינארי, אם מישהו זוכר את זה מתכנות. זאת האופציה האידיאלית, איך אני יכול לקחת כניסות ולהפוך אותם כל פעם, לצמצם אותם. בדיוק מה שאני עושה, עץ בינארי של השערים שלי. ואם אני עושה עץ בינארי של השערים שלי, זאת הצורה שאני מקבל. יש לי 16 כניסות ומוצא אחד. עכשיו, כמה רמות יש לי כאן, ואני פעם ראשונה אומר מה זה רמה, סוף סוף. רמה זה כמה שערים אני צריך לעבור. נכון? אז במקרה הזה, כל כניסה צריכה לעבור 4 רמות עד למוצא. כן? ובגלל שכל כניסה צריכה לעבור 4 רמות עד למוצא, אז יש לי השעיה של 4 כפול TP. זה הכי טוב שאני יכול לעשות. אם אני לא אכניס את כל הכניסות מיד לשערים, אלא אני אתחיל לעשות שערים באמצע או דברים כאלה, אני אקבל רק השעיה גדולה יותר, כי כמות הרמות תעלה. בשביל לקחת 16 כניסות ולהתייחס לכולן ולקבל מוצא אחד, הטוב ביותר שאני יכול לעשות זה צורת עץ כזאת, ואז ההשעיה תהיה 4TP, או בצורה הכללית, לוג של n, ש-n זה מספר הכניסות, ו-fan-in זה מספר הכניסות פר שער, סליחה, n זה מספר הכניסות של הפונקציה, במקרה זה 16, fan-in זה מספר הכניסות פר שער, ו-TP זה השעיה של שער בודד. בסדר? זאת הנוסחה, לא נוכיח את זה, זה לא כל כך מסובך להוכיח, אבל לא נוכיח את זה עכשיו. שימו לב שאין מעוגל כלפי מעלה, נכון? מה זאת אומרת מעוגל כלפי מעלה? אם יש לי שער מסוים, לא משנה אם יש כניסה אחת שנכנסת אליו, 2 או עד הפן-אין שלו, עדיין צריך אותו, ולכן תהיה עוד רמה. לדוגמה, אם יש לי פונקציה עם 7 כניסות, כן? ופן-אין שווה 3, זה לא משנה אם בפונקציה יש 7 כניסות או 9 כניסות, זה יהיה אותו דבר. כן, זאת אומרת אותו דבר, אני אצטרך את אותו מספר שערים, במקרה הזה 3, ואז שער אחד שמתחבר אליהם. ובצורה הכללית, הנוסחה שלנו תהיה, כן, לוג n, ש-n זה מספר הכניסות, בבסיס של fan-in, ש-fan-in זה מספר הכניסות פר שער. כן, n גדול זה מספר הכניסות של הפונקציה. מעוגל כלפי מעלה. בסדר? 7 במקרה הזה יהיה 9, כי יש לנו 3 כפול 3. אוקיי, אז זהו. סיימנו את ההרצאה של חלק ב' של השבוע החמישי. בשבוע הבא אנחנו נתחיל ללמוד רכיבים יותר מתוחכמים, ממש רכיבים שמכילים בתוכם סט של מעגלים צירופיים ויכולים לבצע פעולות יותר מתוחכמות.
אז תודה רבה ונתראה בשבוע הבא.